הקורונה הכתה בכולנו. אוכלוסיית הזקנים נפגעה במיוחד, ולכן הבנו שאנחנו נדרשים להתאים את כלל עשייתנו בג'וינט אשל לטובת זקני ישראל. ג'וינט אשל פעלה במהלך הקורונה בחמישה ממדים. בממד הראשון סייענו למשרדי הממשלה. משרד הרווחה העניק בחודשים הראשונים מזון מבושל לזקנים שהיו ספונים בביתם, ובנוסף, באמצעות כספים שגייסנו מקרנות בארץ ובעולם, אפשרנו לרשויות המקומיות לתת למתנדבים כסף לטובת סל גמיש שאפשר להם לקנות דברים עבור הזקן שלעיתים נשברו לו המשקפיים והוא זקוק לתיקון ואין מי שיעזור לו יעשה את זה עבורו. המטען של הטלפון התקלקל וצריך לרכוש מטען חדש. בנוסף, הכשרנו עבור משרד הבריאות בפרויקט מגן אבות ואימהות בצורה יחסית מהירה אנשי מקצוע נוספים, מטפלים, עובדים סוציאליים, אחיות וכדומה, שיוכלו לעבוד במוסדות הגריאטריים ובבתי האבות. והענקנו תמיכה רגשית ומקצועית בעובדות הסוציאליות שהיו זקוקות בתקופה הזאת להעצמה משמעותית. סייענו למשרד ראש הממשלה בהובלת השולחן העגול הבין מגזרי. עסקנו בכל הנושא של מתן מענים ותכלול המענה בחמישה נושאים חשובים שהגדרנו אותם כקריטיים לזקנים בתקופת קורונה. אחד העיקריים בהם שגם ניתנו בו מענים טובים היה הנושא של בני משפחה מטפלים. בממד השני, התאמנו את פיתוח השירותים שלנו לתקופת קורונה. למשל, פרויקט משגב, מרכזי שיקום גריאטרי ציבוריים בקהילה, פיתחנו שירות של שיקום מרחוק. את מרכזי התעסוקה ומרכזי ההכוון אפ 60 פלוס והכלים שאנחנו מעניקים בהם, אוריינות פיננסית, אוריינות דיגיטלית, אוריינות בריאות, העברנו ליכולת ללמוד ולבצע את השירות מרחוק. בנוסף, המיזם גדול להתנדבות אצל ניצולי שואה, עכשיו זה הזמן, העברנו ממפגש בנוכחות ולשלוש שיחות טלפוניות כל שבוע בין המתנדב לבין ניצול השואה. בממד השלישי, הקניית ידע לאנשי מקצוע. הסבנו את מרכזי ההכשרה של אשל ללמידה מרחוק והתאמנו את עצמנו לבקשות של משרדי הממשלה, של גופים וארגונים גדולים בהתאם לצורך. בנוסף, הפקנו 23 סרטונים ייעודיים לאנשי המקצוע, לבני המשפחה המטפלים ולזקנים עצמם, ויצרנו מספר חוברות ייעודיות לטובת נושאים ספציפיים בתקופת קורונה. הוספנו להם כתוביות באנגלית, ברוסית, בערבית ולעיתים גם באמהרית. באתר של אשל הוספנו סביבה יהודית שקראנו לה זקנה בימי קורונה. כל החומרים נמצאים שם. הממד הרביעי שהתרכזנו פה בג'וינט אשל היה לתת מענה מיידי לצרכים שעולים מהשטח. הפקנו באמצעות מרפאות בעיסוק ערכה להפגת בדידות ולהפעלה גם פיזית וגם קוגניטיבית, שאותה הפקנו במספר עשרות אלפים עבור זקנים שנמצאים בביתם או במוסדות. ובנוסף, אפשרנו לקיים אירועי תרבות בעשרות רבות של בתי אבות ושל מרכזים גריאטריים. בממד החמישי בחנו את המצב, ביצענו שני סקרים, אחד במאי ואחד בספטמבר, שבו בחנו מה הם מנבאי החוסן בתקופת קורונה ומה הם מנבאי ההידרדרות. הגדרנו אותם, למדנו אותם, שיתפנו אותם עם המשרדים שגם לקחו את התוצאות האלה והפכו אותם לתוכניות יישומיות לתקופת הקורונה על בסיס נתונים ומחקר איכותי ומתמשך. לסיכום, פעלנו בג'וינט אשל במהלך הקורונה בחמישה ממדי פעולה, להתאים את עצמנו למציאות המתהווה, ואני חושב שהצלחנו להיות ארגון סופר משמעותי עבור הזקנים, עבור בני המשפחות, עבור המערכות הלאומיות, ולרגע לא הפסקנו את הפיתוחים החדשים שלנו, והתאמנו אותם למציאות המתהווה שחלקם יישארו איתנו גם שנים רבות לאחרי הקורונה.